אאודי איך אתה... טוב, קורא, תביא, לא ראיתי. הלו, צהריים טובים לך, אדוני. זה בקשר לאוטו שלך. איזה אוטו? ג'יפ? האאודי. כן. זה אוטו חבל לו זמן יפה מאוד. אשתי ראתה אותו, אמרה לי, יעקב, אתה חייב לקנות לי את האוטו הזה. מה אתה אומר? כמה זה עלי לי כל הסיפור הזה פה? מי זה? זה יעקביון, אתה בטח שמעת עליי בחדשות טלוויזיה, אני מאוד מפורסם באיראן היום. רגע, נפוסם שלי, כמה זה עלי לי כל הסיפור הזה? אשתי אחרי זה חודש לא מביאה לי, חבר כל הזמן עושה לי בעיות. סוגרת עם סלוטייפ את הכוס שלו. זה לא מצחיק הסיפור הזה, אני אוכל סרטים עד שאני מוצא מספריים בבית, חבל לך על הזמן. יעקב. יעקביון. אתה יכול לקרוא לי קובי? כמה זה עולה לי כל הסיפור הזה? האוטו הזה, היפה הזה, אאודי. אאודי. יעקב, אאודי. יעקב רוצה אאודי. כמה זה עולה לי הסיפור הזה? תגיד לי, נשמה שלי, כמה זה עולה לי? 120. 120 מה? $1,000? 120,000 שקל. 120,000 שקל, תקשיב, אין לי בעיה של כסף, אני חבל לך הזמן, אני באתי מפרס עשיר. בוא אני אספר לך סיפור של החיים שלי. יום אחד אני הולך ברחובות של פרס, פתאום נופל עליי שק של נפט. אמרתי לעצמי, יעקב, אתה חייב לברוח מפה מהר, לפני שיענו עליך. לקחתי את השק, לקחתי את בלולה אשתי והלכתי, חבל לך הזמן, עטפו אחרינו גמלים, בסוף הצלחנו לחמוק מהם. באמת. מה? אתה בא לקנות את הרכב? אני בטח, אתה תבוא אליי, אבל מה קרה? 120,000 שקל? תיקח מונית, מה קרה? איפה אתה? אני אבוא אליך. אני נמצא בגלילות. איפה בגלילות? גלילות, איפה שכל החמורים שם. מה זה איפה בגלילות? גלילות אני אומר לך, איפה שהחניה הגדולה ליד השומר. מתי אתה בא, ג'ונה? מה השעה עכשיו? 5:05. אני אקרא לבלולה אשתי שתראה את האוטו. עוד חצי שעה אתה מתייצב? כן, תראי לי צלצול שאתה שם, אני בא. רגע, איך קוראים אותך, מותק? חגי. חגי? יש לך אוגר? מה? שלוגר? שלוגר, כן. מה אתה אומר? אני שמעתי עליך סיפורים חבל לו זמן, חגי שלוגר, אתה מפורסם מאוד, אתה יודע את זה? הבנתי בי, אתה חבר של טל. מי זה טל? איזה טל? יש לי טל בבית כנסת, כל הזמן עושה בעיות, חבל כל הזמן. לכל הזקנים הוא עושה בעיות. סוגר להם את הכיסאות, סוגר להם את הספנים כל הזמן. איזה טל אתה מדבר? טל מורן. טל מורן, המוצץ הזה. אתה צודק, הוא מוצץ, חבל הזמן, כל לילה מוצץ בולבול שלי זה, חבל לך על הזמן. איזה שפתיים יש לו, התבלח שמו. איפה אתם? נבוא לבקר. איפה אתם? ליד השקם? בטח ליד השקם, חבל לך על הזמן. רגע, אתה רוצה לבוא לך למציצה מתישהו בזמן הקרוב? כן, אני אבוא בקרוב. אני יודע לו, בסדר נפוסה? טוב. כל טוב נמו למברם.